אז היום אנחנו נפרק את הסרט הכל בראש 2. בואו נתחיל. הסרט מתחיל עם המשחק האחרון של הפוג-הורן, שזאת הקבוצה בה ריילי משחקת. ואז אנחנו שומעים את השיר Bundle of Joy, שזה השיר שהתחיל את הסרט הראשון. אבל אנחנו שומעים אותו בגרסה יותר כבדה ורוקיסטית של השיר. ואז מעיפים את ריילי מהמגרש, כי היא ביצעה מן עבירה. ואפשר לראות שיש לה על החולצה את הספרה 28. וזה בגלל שזה הסרט מספר 28 של פיקסאר. בפועל זה אמור להיות מספר 29, אבל ממש לפני שזה יצא הם שינו את זה ודחו את אליו, ואז שינו את זה למספר 28. ואז ג'וי עושה לנו קטשאפ, והיא מספרת לנו שריילי גדלה בשנתיים מאז הסרט הקודם. ואנחנו צופים באי, ואז עצב שואלת איפה היא המשפחה, וג'וי נותנת לה את לני, שהוא המשקפת מצעצוע של סיפור. והאמת שהסיבה שהיא המשפחה כל כך קטן בסרט הזה, שבניגוד לסרט הראשון, אנחנו כמעט שלא נתמקד במשפחה, ובעיקר בחברים. ולפני שנמשיך, תשתו את כל האדום שיש בתוך הסאב, ותשאירו אותו רק אפור. בואו נמשיך. ואז אנחנו מהר מאוד חוזרים למשחק, ואפשר לראות שכתוב על המגרש ספיניז פיצה, שזה הומאז' לקרול ספיני, שהוא היה ביג ברד ברחוב סומסום. ואז בזכות מהלך מטורף של ריילי, גרייס מבקיעה ומנצחים, מה שמוביל לקואוץ' לרצות לרשום את השלושה למחנה שלה, עם פוטנציאל להתקבל לקבוצה. ואנחנו עוברים לחדר של ריילי, שם אפשר לראות כמה דברים, כמו פוסטר של פורטאון, הלהקה מטרנינג רד, וגם פוסטר של Get Up and Glow, הלהקה שריילי הכי אוהבת, ומנורה ממש מגניבה שעשה ממקלות הוקי. ואז אנחנו רואים את כל החמישה ישנים, ואם מסתכלים על האזור של ג'וי, אפשר לראות כמה דברים, כמו את זה שהחדר שלה מעוצב באותו סגנון של החדר של ריילי, וליד המיטה שלה אפשר לראות את האוטו פיצה פלנט של פיקסאר מחבים בכל סרט, וגם אפשר לראות את בינג בונג שהוא מעוצב מעיצוב של קיפולי נייר כמו הפיצה פלנט, שזה ממש מגניב. ואז יש אזעקה שמאירה את כולם, ואיזה חבורה של מצ'וקמקים נכנסים ושוברים להם הכל ומעדכנים את הלוח בקרה, ואפשר לראות גם שהם הוסיפו את הצבע הכתום, אבל משום אף אחד מהם לא שם לב. אז הם ניסו לתפעל את ריילי, הם מגלים שהלוח בקרה מקולקל, ואז אנחנו לומדים מי זאת ואל אורטייב, ושהיא הקפטנית של קבוצת ההוקי. ואז אנחנו מגלים גם שגרייס וברי לא ילכו עם ריילי לאותו בית ספר, שזה מאוד מאוד חשוב, כי עכשיו ריילי מרגישה נבגדת, מה שיגרום לה לבגוד בהן לא מעט בהמשך, ולעדיף להיפגש עם ואל מלהיות איתן. ואיך שמצאות מהאות אנחנו פוגשים את אנגזייטי ואת כל השאר. ואז אנגזייטי מסבירה את המטרה שלה, שהיא לתכנן לעתיד, ויש לה מין ויכוח עם ג'וי, מה שגורם לה להעיף את הסנס אוף סל לקיבינימט, מה שיגרום לג'וי לרצות ללכת להביא אותו. ואז אנגזייטי וכל החבר'ה קולים אותם בבקבוק ומעיפים אותם, ואז אנחנו פוגשים את בלופי ופאוצ'י, ולי ממש מזכירים את מיקי מאוס וטודלס, אבל שמעתי כאלה שאומרים שהם מזכירים את דורה ואת התיק שלה, או לבלוי. ואז ג'וי מספרת את התוכנית שלה, והיא מספרת אותה בסגנון קאוט-אוט, כמו התוכנית סאוף פארק. ובזמן שעצב חוזרת לאזור שלהם, אנגזייטי מביאה מלא זיכרונות על המוזיקה שאפשר, מה שיגרום לעצב להיכנס מהר מאוד פנימה. ואז אפשר לראות רפרנס לסרט אליו של פיקסאר הבא, שם בפינה, ואז נפתח קיר הציניות, מה שיוצר קטעים מאוד מאוד מצחיקים בסרט. במקביל הבנות מלחיצות את ריילי שהיא צריכה להצליח במבחן הקרוב, ואז ג'וי מציגה לאנגזייטי חלק מהאופציות שיכולות לקרות והם מציגים אותה לריילי, ואז אחרי סופה של מחשבות אנגזייטי בוחרת לצבוע את הקצה של השיער באדום, ואז היא חווה את כיף חרדה, וזה מה שאנחנו רואים שם. ואז אחרי שג'וי מוציאה את אנגזייטי שמה, יוצרת סנס אוף סלף חדש, ואז ריילי הולכת ומתנצלת לגרייס וברי, ואז ריילי קוראת לג'וי, מסמנת לג'וי שהיא רוצה שהיא תבוא להפעיל אותה, וג'וי באה והיא מפעילה את המכונה, ויש כזה רגע ממש כמו בהתחלה של הסרט, אפילו אותו שיר מתנגן ברקע, וזה חלק מאוד מאוד מרגש בסרט. ואז ריילי יושבת ליד ואל לקבל את התשובה אם היא התקבלה, ולמרות שלא אומרים לנו את זה בסוף הסרט, אני די בטוח שהיא התקבלה, אין סיכוי שלא, זאת ריילי. אבל בכל זאת אנחנו מקבלים עוד שתי סצנות אחרי הכתוביות שהן לא כל כך מעניינות. באחת מגלים מה היה הביג דארק סיקרט, ובשנייה ריילי עונה על איך היה במחנה. וזהו, זה הסרטון היום. אם אהבתם תלחצו כאן כדי לראות כל מה שפספסתם בטריילר של דדפול ווולברין. ביי!